בפרקים הקודמים בגליס. אריק בסך הכל דמות בסרט בשבילי. ראית איזה חתיך הוא? טוב, אני חייבת ללכת, אבל אני אביא לך את האוכל בהפסקת צהריים. אולי תצאו יחד להפסקת צהריים? אפשר אחרי שאני אביא לליאם אוכל? אני אביא לו אוכל. אתם יצאתם להפסקת אוכל? כן, לפני חצי שעה בערך. אמרה שהיא תביא לי אוכל בהפסקת צהריים. אני ביקשתי מהם להעביר ביחד את ההפסקה. אז אני סתם הייתי בסרטים? אולי תעזור לי לערוך את הסרט שלי? אם ליאם היה מתעמת עם יולי, אז היא הייתה אומרת לו את האמת ובזה זה היה נגמר. אבל אם הוא יחטוף עוד מכה ועוד מכה, אז בסוף הוא לא יוכל להחזיק את עצמו והוא יתפוצץ עליה בבום. מה הצעד הבא? נחש מי עוזר העריכה החדש והצולע שלי? עוד רגע אבא שלי חוזר. זה לא אבא שלך. כל הדבר הזה זה שקר אחד גדול. הבנתי מאיפה אני מכיר את הילדה הזאת. אנחנו חייבים לדאוג שלא תחזור לפה יותר. אנחנו נעלים אותה. בלי ליאם, אין לנו איך להוציא אותו משם בכוח. אפשר לפזר לו רמזים ביער. תמונות שלו איתנו, או כתבות מהעיתון על לוחות הגורל באבן משאלות. יכולנו להודות שאתה נהגת בלי רישיון ודרסת אותה. אבל בשביל מה? החיים שלה היו נראים אותו דבר, והחיים שלך ושל המשפחה שלך היו נהרסים. אני רוצה שכל אחד מכם ייגש למוטי, יניח את האצבע שלו בדיו וישים אותה על הדף. בבדיקה שנערכה ממש הבוקר במעבדה נמצאה שטביעת האצבע לא מתאימה לאף אחד מטביעות האצבע שלכם. לא צריך להסתבך באמת כדי שאני אעזור לך, גם עם מאיה. אתה חכם, אודי. אתה יודע לנתח אנשים, אז תנתח אותה בשבילי. תגיד לי איך אני משיג אותה. ותתחיל בלברר איזה סוג בנים היא אוהבת. הניסיון שלי, הדרך הכי טובה לתקוף את זה היא אקסים. אז היו לי 3 חברים עד היום. בעצם 2. את לא סגורה עם השלישי החבר? אני הייתי סגורה. איתמר. לא אתן לאף אחד בחיים לפגוע בך. מאיה היא לא הבחורה בשבילך. בטוח שזה לא ילך? 100%. עשה החלטה נכונה, ארז. האש הוא במים, חבר שלי. וסגרתי את עצמי מאחורי חומות בגלל אידיוט אחד שהתאהבתי בו. אבל אז אתה הגעת. שנייה. אודי, הכל בסדר? בטח, בטח. אתה מתבייש בי או משהו? בח? אם כבר אני מתבייש בשבילך. אז אל תדאג לי, אני מסתדרת יופי. יכולים לראות את הצלליות שלנו. אם אתה לא בעניין שלי, אתה פשוט יכול להגיד. לא בעניין שלך? אני הכי בעניין שלך שיש. אז מצאת אחלה דרך להראות את זה. אני יודע שכרגע זה לא נראה ככה. אבל מהרגע הראשון שהגעת למחנה, אני רק מחכה לרגע הזה. וככה דימנת את הנשיקה הראשונה שלנו? קצרה, ואחריה אתה רץ וסוגר וילונות? אני סתם לא אוהב שישר כולם יודעים ומדברים. אז יש לי רעיון. תעצום עיניים. זהו, עכשיו אתה לא יכול לראות אף אחד. זה רק אני ואתה. תשכח מהכל, ממה יגידו כולם, מהיום, ממחר, מהמחנה. מה אתה מרגיש עכשיו? מאושר. אוקיי, חברים, אני שמחה להכריז על יום הצילום הראשון של סרט הגמר שלי. יולי ואריק, אני מקווה מאוד שבאתם עם כוחות, כי אנחנו עומדים לצלם את הסצנה שבה ליה, מלכת הכיתה, מספרת לחבר שלה ערן על התוכנית שלה לנקום בענת. אוקיי? ארז, אתה מנהל את הסט, גילי, את מצלמת, ואוגו, אתה אחראי על הסאונד. say set. אוגו. הסצנה שלכם מצטלמת מחר, רק תזכירו לי אחר כך להביא לכם תסריטים מעודכנים. אוקיי, רבה. אוקיי. תקשיבו, אני יודעת שזו סצנת נשיקה, זה לא הכי פשוט, אבל כולנו יודעים שזה רק משחק. אוקיי, אז בואו נעשה את זה כמו שצריך והכי בכיף. בכיף. אוקיי, קחו רק את האוזניות האלה. הסצנה מצטלמת על הנדנדה והעמדת במאי קצת רחוקה משם, אז אוגו מצא לי פתרון, כדי שאני לא אצטרך לאבד את הכל כמו ביום הראשון. טוב, יאללה, ידיים? יאללה. ידיים. בהצלחה. בהצלחה! אם אתה רוצה לברוח והכל נראה אפור, תרים מבט, תסתכל קדימה, העולם יראה לך את האור. תמיד תזכור, ישנו מקום בו אתה לא לבד.
תרים בום. יופי. מצלמה רצה? מצלמה רצה. טוב, ארז, בוא נעשה קלאפ. ארז, בוא נעשה קלאפ, אני רוצה להתחיל. בין ה-12 טייק ראשון. טוב, אני הולכת לעמדה, אני אצעק אקשן. שלוש, 2, 1, ואקשן. אני אראה לאן את העלובה הזאת. שהיא לא תכין בשבילי עבודה ותצא מזה בשלום. מה תכננת לה כבר, יא תחמנית? שום דבר מיוחד. אני רק אגרום לה לאבד את כל מה שהיה לה אי פעם. אתה יכול להדפיס לי את הסצנות של גילי ורוגלה מחר? לאט לאט. ארז. ארז, מה נהיה? מה? מה, אתה לא פה? הכל בסדר? הכל בסדר, אני פשוט כן, חנונה זה איתי. צריך קצת שקט. ואחרי שאני אקח ממנו את העבודה, אני אגרום לו לחשוב שהיא האמת שיש לי בשבילך תפקיד ממש טוב שלא ידרוש ממך לדבר עם אף אחד. זו פעם ראשונה שאני מצלמת סרט ואני חייבת מזכרת. אז תעשה טובה, תצלם לי קצת וידאו של הסרט של השחקנים שלי. בסדר? תודה. ואחרי שאני אקח ממנו את העבודה, אני אגרום לו לחשוב שהיא גנבה אותו בשבילך. כי היא מאוהבת בך נואשות. ליה רהב לא תעשה קורס קיץ מבלי שמישהו ישלם על זה. ואני כבר אמרתי לליה רהב כמה אני אוהב אותה. חבר'ה, מה קורה? למה אתם לא מפסיקים להתנשק? אני אמרתי קאט. מה? מתי אמרת קאט? ב-20 שניות האחרונות בערך? לא יודע, אני לא שמעתי אותך באוזניות. את? לא, גם אני לא. עכשיו שומעים? שומעים אותי? לא. היי. לא, כלום. רגע, מה, יש בעיות? לא יודעת, לא שומעים באוזניות, אתה יכול לבדוק? טוב, יש כמה אפשרויות, אבל כדי שנוכל להגיע לאפשרות הנכונה, אנחנו צריכים להבין איך תהליך השמיעה עובד. האוזן האנושית מחולקת לשלושה חלקים. האוזן החיצונית, האוזן התיכונה והאוזן הפנימית. לכל אחד מהחלקים יש שוללות. זאת גם הייתה האפשרות השנייה שרציתי להגיד. אופס, מצטערת. טעויות זה חלק מהעניין, הכל טוב. בבקשה, חברים. מי שרוצה לשמוע את ההסבר המלא על תהליך השמיעה, מוזמן להגיע אליי לחדר אחרי הצילומים, אוקיי? אוי, אני צריך להביא כיבוד. טוב, אוגו, אריק ויולי, אתם מוכנים לעוד טייק? כן. אוקיי, לגמרי. סבבה. יש הכל? תמונה שלו איתי, עם כולם, כתבות על לוחות הגורל. מה אצלך? הבאתי מכתבים מאמא שלו ומהחברים מבית האומנה. לקחתי גם בגדים ישנים שלו. אתה חושב שזה יזכיר לו? אפשר לעזור לך? לא, אני צריך לרסס פה למעלה. פשוט תתעלמו ממני. ואין בעיה שנהיה פה? לא, רק תפתחו את החלונות. 2 דקות. זה חייב להזכיר, נודן. אחרי שנשתול לו את כל הדברים בחווה, אין מצב שזה לא ידליק אותו, סיימת. כן, השאלה רק מתי. דני, זה עדיף. אני יודעת, זה עדיף מפה. סתם, חבל לי על ים. איתו היינו מסיימים את זה תוך שנייה. את ראית איך הוא היה אתמול. באמת חושבת שהוא במצב להאמין למשהו? אני יודעת. יאללה, בוא נצא. לא, עוד לא, דני. אנחנו לא רוצים שרפאל יראה אותנו מסתובבים ביער עם כל הדברים. נצא כשיחשיך. אני אאסוף אותך מפה ב8 עם כל הדברים. מה אתה רוצה? שאני לא אתרגש מזה שהחבר הכי טוב שלי יתנשק עם בחורה שהוא כל כך מתלהב ממנה? ובגד בחבר הכי טוב שלו על הדרך. אודי, אתה לא בגדת ולא שום דבר. ללכת לארז ולהגיד לו שהיא לא צריכה אף אחד, ואז ללכת לנשק אותה בעצמי, זה לא נקרא לבגוד? לא, כי
אתה לא ידעת שזה מה שיקרה. חוץ מזה, אפילו לי אתה אמרת שעדיף לה להיות לבד עכשיו ולהתגבר על האקס ששבר לה את הלב. יודעת מה יקרה כשהוא יגלה ששיקרתי לו והתנשקתי עם הבחורה שהוא רוצה? מה זה הוא רוצה? ומה איתה? מה עם מה שהיא רוצה? כי לפי מה שנראה לי, יהודי, היא רוצה אותך. חוץ מזה שארז לא באמת אוהב אותה, ואתה יודע את זה. זה לא משנה. ארז הוא חבר. שחושב רק על עצמו. זה לא נכון. את לא יודעת כמה ארז עשה בשבילי. כן? אוקיי. אני מקשיבה. מה ארז עשה בשבילך שאתה כל כך מגן עליו? מה? מה ארז עשה בשבילך? הוא עשה. תאמין לי שהוא עשה. טוב, אז אם הוא כזה חבר טוב ונאמן, אז לך דבר איתו. ומה בדיוק אני אגיד לו? את האמת, שאתה לא תכננת שזה מה שיקרה, אבל אתה ומאיה פשוט התקרבתם. את מכירה את ארז. את יודעת איזה אגו יש לו. תפסיק להצדיק אותו כל הזמן. אני מכירה מלא ילדים שההורים שלהם גרושים והם לא כאלה. הם לא גילו בגיל 13 שלאבא שלהם יש משפחה אחרת מהצד. אישה, ילדים, בית, הכל. מה, את יודעת איזה טראומה זאת? אני לא מזלזלת בזה, אודי, ואני מבינה שזה מה שהפך אותו להיות לחושני. אבל אני בטוחה שאם הוא אוהב אותך, ועשה בשבילך כל כך הרבה, כמו שאתה אומר, אז הוא גם הצליח להתעלות על עצמו ולשמוח בשבילך. שסוף סוף מצאת אהבה. לא ככה? אני אראה לאן את העלובה הזאת. שהיא לא תכין בשבילי עבודה ותצא מזה בשלום. וקאט. קאט. יולי ואריק אמרתי, קאט, אני רוצה להתקדם. הם נראים כאילו הם בעולם שלהם. אני צריכה לשפוך עליכם מים קרים כדי שתפסיקו להתנשק. אמרתי, קאט. מתאמנת בלהיות במאית? מתאמנת בלהרוס את יולי וליאם. חב"ד? היית מביאה את ליאם לסט, שיראה אותנו מתנשקים? להתנשק בזמן צילומים זה חלק מהעבודה. אבל נשיקה שממשיכה אחרי שהבמאית אמרה קאט כבר כמה פעמים, זה כבר משהו אחר. מי היה מאמין שאחותי הקטנה והיפה הייתה פעם חנוני שפחדה מהצל של עצמה? טוב. רגע, לאן זה? להתחיל לערוך את הסרט הרע של יולי? מלחמה. היי, אתה עסוק? בדיוק מפסיד לעצמי במלחמה. תחזור אחר כך? לא, אני גם ככה מרמה כל הזמן, זה לא צורה. מה קורה? בא לך להתחיל לערוך לי את הסרט? בכיף, רגע, אני צריך שתסביר לי שוב מה עושים. רגע. אני רוצה, כן. אוקיי. אוקיי, זאת התיקייה עם כל החומרים. עכשיו, כל סצנה מצטלמת כמה פעמים, לפעמים עוצרים בגלל תקלות טכניות, לפעמים השחקנים שוכחים טקסט, כל מיני. עכשיו, מה שאני צריכה שתעשה, זה שתצפה בכל הסצנות, תבחר את הטובות ביותר ותעביר. תגידי, אבל את לא פוחדת שאני לא אובייקטיבית? את יודעת, בכל זאת, חברה שבתפקיד הראשי, כל דבר שתעשה יראה לי טוב. אני סומכת עליך שתדע איפה היא אמיתית ומתי היא מזייפת. קול. טוב, רגע, אז ממה מתחילים? מהסצנה שליה וערן מתכננים לנקום באיתי וענת. מגניב. קול, אז תעשה לך כזה שיהיה לך פה נוח במיטה, ואתה יודע, יאללה, עוף על זה. כן, הבמאית. אאו, איי! אופס. לא נורא, זה בסדר, שטויות. נראה לך, אני קונה לך משקפיים חדשים. לא, לא, לא צריך. בסדר, יש לי עוד זוג בבית, אני אבקש מההורים שלי להביא לי חדש. את בטוחה? בטח. מזל, הם נראים מה זה יקרים. את בטוחה שאת לא רוצה שאני אתקן לך אותם? טוב, אתה מוכן לשכוח לי מהמשקפיים ולהתחיל לעבוד לי על הסרט? אם תתני לי לעבוד מתישהו. ביי, רותם. נתראה בצלחות. 3, 2, 1, אקשן! תראה לאן את העלובה הזאת. שהיא לא תכין בשבילי עבודה ותצא מזה בשלום. את תכננת לה כבר את תחמנית. זה פעם מיוחד. זה רק לגרום לה לאבד את כל מה שהיה לה אי פעם. ואיך תעשי את זה בדיוק? לאט לאט, אבל בטוח. שלב ראשון אני אגנוב מחבר שלה את העבודה שלו. יש לך חבר ליצור את זה? כן, החנון הזה איתי.
ואחרי שאני אקח ממנו את העבודה, אני אגרום לו לחשוב שהיא גנבה אותו בשבילך. לי הרב לא תעשה קורס קיץ מבלי שמישהו ישלם על זה. אני אמרתי כבר ללי הרב כמה אני אוהב אותה. וקאט. קאט. יולי ואריק, אמרתי קאט, אני רוצה להתקדם. הם נראים כאילו הם בעולם שלהם. אני צריכה לשפוך עליכם מים קרים כדי שתפסיקו להתנשק. אנחנו צריכים לדבר. נשמע רציני. אתה ראית את הסוף של הסצנה שלנו? ראיתי. עד הסוף סוף ראית? כן, אוגו, מה יש? מה יש? אנחנו צריכים להתנשק שם. יש לי חברה אולי? די, נו. אני בטוחה שלעדי זה לא יהיה אכפת. זה בסך הכל סרט. עם נשיקה. וזה שזה רק סרט, לא הופך אותה ללא נשיקה. מה נראה לך שכשברד פיט מתנשק עם שחקנית אחרת, אז אנג'לינה ג'ולי כועסת עליו? יש הבדל אחד ביני ובין ברד פיט. לי אכפת מחברה שלי. נראה לי שיש עוד כמה הבדלים ביניכם. בסדר, אז לא יש עיניים כחולות ולי חומות. מה זה משנה עכשיו? אני רוצה שנלך לרותם ונגיד לה שאנחנו רוצים לבטל את הנשיקה בסוף. ואז מה, איתי וענת יחזרו להיות ביחד ולא יתנשקו? כן. לחיצת יד מחייבת באותה מידה. למעשה, מבחינה משפטית, די, אוגו, אתה יודע שזה לא אמין, נכון? זה לא אמין. היי, מישהו ראה את האיפור שלי? הוא לא על הסט. את מוכנה להסביר לתינוק הזה שנשיקה בסרט זה לא נשיקה אמיתית? ברור שלא. כן, גם ליאם חושב ככה? אין לו שום בעיה עם זה, הוא יודע שאני רק משחקת. עדי לא תקבל את זה. אוגו, זה כמו בתקופה שדגמנתי. נניח הייתי צריכה ללבוש שמלה ולהגיד שהיא גורמת לי להתרגש ממנה. אתה באמת חושב שהאמנתי בזה? לא. פשוט נכנסתי לדמות. זה המקצוע, אוגו. עדי לא תקבל את זה. אז תגיד לה שתדבר עם ליאם והוא כבר יסביר לה כמה זה שטויות. את ואני צריכים לדבר. עכשיו. ליאם, עצור רגע, מה נסגר איתך? מצחיק שאת שואלת, זה בדיוק מה שבאתי לשאול אותך. מה? על מה אתה מדבר? מה אני מדבר? נו, אבל ליאם, דיברנו על זה. הם נראים כאילו הם בעולם שלהם. אני צריכה לשפוך עליכם מים קרים כדי שתפסיקו להתנשק. אמרתי קאט. ליאם, אני לא ידעתי שהסצנה הסתיימה. למה שתדעי? רותם צעקה לכם קאט רק איזה 8 פעמים. כן, אבל לא שמעתי את זה. מה נראה לך, שאני אתנשק עם אריק בשביל הכיף שלי? את לא נראית לי סובלת במיוחד. הייתה בעיה עם האוזניות, ורותם צעקה קאט ולא שמעת... אוי, נו באמת. שתשרף לי המלתחה בארון אם אני משקרת. יולי, יש לי עיניים ויש לי אוזניים. האוזניים שלי שומעות את רותם צורחת לכם שהסצנה נגמרה, והעיניים שלי רואות אתכם מתנשקים כאילו אתם לבד בעולם. אבל אני מסבירה לך שלא שמעתי אותה. איך באמת תשמעי כשהוא מנשק לך את כל הפרצות בדיוק. תגיד, ליאם, ראית את החומרים? אני מפריעה? נו, זה אני שמפריע. לחברה שלי לבגוד בי. את מוכנה להסביר לו שהייתה בעיה באוזניות ולא שמענו אותך צועקת קאט בסצנה של הנשיקה? זה נכון, ליאם. די, נו, רותם, את לא צריכה לשקר ולהגן עליי, היא עושה את זה מספיק טוב בעצמה. אני חושבת שכדאי שתראה משהו. לא יודע, אני לא שמעתי אותך באוזניות, את? לא, גם אני לא. עכשיו שומעים? שומעים אותי? לא. היי. לא, כלום. וגם יש בעיות? האוזניות לא עובדות, יש לך מושג למה? תראי מה זה, באמת הייתה בעיה באוזניות. וזאת הבעיה הכי קטנה שיש לנו עכשיו. אידיוט מטומטם, אני לא מאמין שהאשמתי אותה ככה. למה לא באת לשאול אותי אבל? נראה לך שהייתי נותנת לך לראות את החומרים אם זה היה אמיתי? איזה טיפש. טוב, לא יכולת לגעת. נו, יאללה, רוץ אחריה, לך תתנצל. איזה, אני מכיר את המבט הזה, שמתנצלות לא תעזור לי עכשיו בחיים. אז מה תעשה? אני כבר אחשוב על משהו, יהיה בסדר. וואי, תודה רותם, את הצלת אותנו. פעם שנייה. רק כדאי שתשקיע במה שזה לא יהיה שאתה הולך לחשוב עליו. כי בפעם השלישית לא נראה לי שאני יכולה לעזור.
אל תדאגי, לא תהיה פעם שלישית. זה מה שאתה חושב. כן. סליחה על ההפרעה, אבל אני צריך שתצא רגע. אני חשבתי שכבר היססת פה. שכחתי את התעלות פה של המזגן, זה ייקח 2 דקות. טוב, אז אני מחכה בחוץ. את מוכנה להסביר לי מה הדפוק הזה עושה? מי? ליאם. מנפח בלונים כאילו החיים שלו תלויים בזה. הוא מכין התנצלות ליולי. כדור פורח שכתוב עליו, בבקשה תסלחי לי, או משהו כזה. אפילו שמעתי אותו מתייעץ עם אוגו בקשר לכיווני רוחות, מאיפה כדאי לשחרר את הבלונים כדי שהם יעברו בדיוק מעל הזולה כשיולי תהיה שם. התנצלות ליולי? כן. הוא ראה אותה מתנשקת איתי, והוא צריך להתנצל. בדיוק. איך הוא יודע שהיא באמת לא שמעה שעצרת אותנו? כי אני סיפרתי לו. רגע, איבדת אותי. בפעם הקודמת זה עוד היה מובן. ישבתי איתה, אכלנו צהריים, צחקקנו קצת, בסדר. אבל הפעם, כאילו... רק הנשיקה הייתה אמורה להפריד ביניהם. ומה עם שאר האנשים שהיו על הסט? אם ליאם היה הולך ומנסה לאמת את העניין של יולי, הם היו מספרים לו בדיוק מה קרה, ואף אחד לא שמע אותי אומרת קאט. אז את עשית את כל זה בשביל שהם ישלימו בסוף. כדי לשתול את הספק אצל ליאם. היחסים של יולי וליאם הם כמו עץ. אני יכולה לתת מכה חזקה עם גרזן וזה ישאיר סימן, אבל העץ עדיין ישרוד. בצד שני, אם אני אתן מספיק מכות קטנות... אז הוא יתפרק לחתיכות. בדיוק. היי. היי. ראיתם במקרה טרס? לא. נו, מה, אף אחד לא יודע איפה הוא? סורי, מה, קרה משהו? לא, סתם. טוב, אם תראו אותו, תגידו שאני מחפש אותו. טוב, אז מתי ממשיכים? אני אזמין מחר את ליאם לסט לראות צילומים. אני מכינה לו וליולי הפתעה, שאחריה כבר אף אחד לא יוכל להשלים ביניהם. יאללה, לך הביתה, מוטי. שלום ותודה. יאללה, ביי. כמעט שכחתי. המפקד שאל מה מתקדם עם התיק של דנה שוורץ. נו מה, אתה לא יודע מה קורה איתו? הוא פשוט אמר שאם אין לנו שום דבר חדש, הוא יהיה חייב לסגור אותו. אני לא מבין איך בן אדם יכול לדרוס ילדה, לשים אותה בכיסא גלגלים ולהמשיך עם החיים שלו כאילו כלום. לא מבין. מה עושים עכשיו? אין מה לעשות. מפקד אמר, אז המפקד אמר. תסגור את התיק לפני שאתה יוצא. מה מוטי, התגעגעת? דורי? דורי? שלום, דני. מה אתה עושה פה? עזוב אותי, אל תיגע. אל תיגע בי.
Bye.